Hey there, wanna see the Pope in action? Check this out, the Pope 2 in Manila. אנשים לא צריכים לצפות לאופן דלם 2, בכלל לא. הסגנון של האלבום בגדול זה רוק, פרוגרסיבי, ים תיכוני. זה פשוט אלבום כיף, אני יודע שזה פשוט אלבום שנורא כיף לנגן אותו. מזה זה בכלל נולד. Had a girl, the two, oh boy, I started to feel like a toy. Oh, the things you'll do for some joy. לא צריך לצפות גם לעוד אלבום גיטריסטים, כי הוא לא, הוא ממש לא. רוב השירים הם מאוד מובנים, הם ממש בנויים כשירים. פשוט שהגיטרה שרה במקום סולן, בהרבה חלקים. זה אלבום של פעם, כמו שפעם היו עושים אלבומים. משקיעים בכל טרק ומשקיעים בקשר בין כל הטרקים ויש משהו שקושר את הכל ביחד וצריך לשמוע מההתחלה עד הסוף.